האביב שלי יגיע. אביבה! מה קרה? אמא שלך עוד פעם! יש חלומות שנותנים לך כוח לעבור את החיים. מילא היה מציע לי לאסוף אוסטרפציז, אבל לך? סופרת מפורסמת כמו? די, תפסיקי להגיד את זה. ולקוות שאולי מחר יהיה קצת יותר טוב. חופש, אביבה, חופש! חופש! אז למה אתה ממשיך להיות איתי? בגלל הכסף. ויש חלומות שלא כדאי להסתבך איתם. יש לך משהו מוני מאחורי הגב שלי? מה קרה לך? כי ברגע אחד הם יכולים להרוס הכל. ומה איתי? כפר שלי. לא תמיד אני יודעת מאיזה סוג החלומות שלי. למה אתה עושה את זה בשבילי? כי הכתיבה שלך מרגשת אותי. אבל אני יודעת שאני חייבת להמשיך לכתוב אותם. אני רוצה את הסיפורים שלי. למה? ככה, כי זה שלי. כל החיים שלי שמה. האביב שלי יגיע. אביב, אמון אבור. ביום קיץ או חורף. האביב שלי יגיע. ביום גשם או שמש. שלום, אניטה. ישבתי וחשבתי קצת מה אני רוצה לעשות עם עצמי. כן. החלטתי שאני רוצה להיות זונה. זה לא לסבק, הסביבה, פה זה טבריה. מה זה נראה לך? תחפושת לפורים? לאוזן את מה אמרתי לך! את תתקרב אליי! נשפח, גם לי! תוכלי לעבוד! מה לי אתם סופרת? כל כך עסוקה כל הזמן. באמא שלך, בילדים, פרופסורים שלך. נעלמת לי, אביבה.